התהליך שאני קורא לו מיצר ליצירה, באמת תהליך שמתחיל במקום הכי יצרי, בטני. מקום שמהרבה מאוד בחינות הוא הרבה יותר שולט עלינו מאשר אנחנו שולטים עליו. וזה המקום של הלבה הזו, של דברים שרוחשים בתוכך, והרבה פעמים קשורים למקומות הלא פתורים שלנו ולאיזה שהם כאבים ולאיזשהו יצריות שנמצאת מתוכנו. אני חושב שיהיה משהו בתהליך של הברונזה מאוד קרוב לדבר הזה. זאת אומרת, כשיש לך איזשהו יצר ומבעבע בתוכך ומוליך אותך הרבה יותר מאשר אתה מוליך אותו, ואז בעצם בתוך המסע הזה של כל המייצר ליצירה, אתה בעצם מתחיל להבין דברים. למה זה מבעבע, מה קורה, ואיך אני יכול בעצם לקחת את הדבר הזה, ובמקום שהוא ינהל אותי, לתת לו להשתחרר ממני מהמקום היצרי למקום היצירתי שהוא מחוץ לעצמי שלי, בין הפנים לבין החוץ. זה בעצם הרעיון של שחרור. במקום הזה של התהליך ושל השינוי ושל ההוצאה ושל לשים את זה בחוץ ושזה יתקבע לתוך התבנית כמו שזה מתקבע לתוכי, זה כל פעם מרגש אותי מחדש.